איתנו אמיר שמר, טייס כדור פורח. שלום. וואו, איך שנכנסת ידעתי שאתה טייס. כן. רק לא ידעתי אם אתה טייס של מטוסים או של כדור פורח. אני יודע, אבל אומרים לי את זה הרבה איכשהו, זה לא ברור. איך הגעת להיות? יש בכלל תחום כזה בארץ של כדורים פורחים? זה מצחיק, אנחנו מתעסקים בפנטזיה, החלום של כמעט כולם זה לטוס בכדור פורח, ואף אחד לא יודע שזה קיים בכלל. אבל כן, אנחנו טסים בעמק יזרעאל כמעט כל יום, באזור הגלבוע. יוצאים מוקדם בזריחה, אנחנו נפגשים עם הנוסעים שלנו ועושים טיסות של בערך שעה, עולים לראות את השמיים עם כדור פורח. פעם, לפני הרבה שנים, ליד ערד היה פסטיבל של כדורים פורחים, נכון? כן, ב-1985 היה פסטיבל בערד, פסטיבל שהגיעו אליו 30 כדורים מכל העולם. כן, אני הייתי שם. היה ממש מקסים, באמת? מקסים, כן. אני הייתי קטנצ'יק, ומאז התחום גבה, ובחמש שנים האחרונות בערך חזר. אבל בתמונות האלה זה נראה נפלא, יש תשתית מאוד גדולה והכנה מאוד גדולה מרובה כדי שהכדור הזה יתרומם. מה צריך בשביל זה? כדי להרים כדור פורח לאוויר צריך כמה אנשי צוות בעיקרון. אנחנו טייס פלוס בין 2 ל3 אנשי צוות. יוצאים בבוקר, הכדור עצמו יושב על עגלה ומרכיבים אותו בשטח ככה מוקדם עם הריח של הבוקר. יש מאוורר גדול שמנפח את הבלון בתור התחלה, זה נקרא ניפוח קר, מכניסים אוויר קר לתוך הבלון, וברגע שהבלון מוכן למצב של ניפוח... צריכה להיות רוח מסוימת, שעות מסוימות בלון בים. לא אוהב רוח. כדור פורח הוא כלי טייס פרימדונה כזה, הוא צריך שיהיה מזג אוויר מאוד יציב, בגלל זה אנחנו טסים בזריחה. בשעת הזריחה בבוקר מזג האוויר מאוד יציב, ואפשר להרים את הבלון ולטוס בנחת. כמה זמן לוקח כל ההכנה הזאת לוקחת? ההכנה של הבלון לקראת הטיסה לוקחת בערך שעה, שעה וחצי. יש בערך עבודה של 4 שעות סביב שעה טיסה אחת. הרבה הכנות בשביל שעה אחת של הנאה. מה התפקיד שלך? מה זה אומר טייס של כדור פורח? טייס של כדור פורח, כן, זה מצחיק, אף פעם לא יודעים איך לקרוא לזה, אבל כדור פורח הוא בעצם כלי טייס. בישראל אנחנו עובדים תחת רשות התעופה האזרחית ומשרד התחבורה. אז זה מצריך רישיון טייס. אני בעצם טייס מסחרי של כדורים פורחים, אני מטיס נוסעים שמעוניינים לחוות את החוויה של הטיסה. וזה אומר יש לי את האפשרות להפעיל את הדבר המקסימלי. אתה נמצא אני נמצא בסל, כן, אפשר לראות בתמונות, ומטיס את האנשים. אין לך הגה, אין לך שום דבר, מוטו, חוטים או אמברקס, רגולאז', פלאגים, פלטינו, כלום. כלום. כדור פורח הוא כלי הטייס הפרימיטיבי ביותר בעולם, העתיק ביותר בעולם, אין הגה, אין ברקסים, אנחנו כל הזמן מתקדמים קדימה. ואת הכדור מנווטים בעצם בעזרת העיקרון המטאורולוגי שאומר שרוחות בגבהים שונים נושבות בכיוונים שונים. זאת אומרת, על ידי שינוי בגובה אפשר לבחור את כיוון ההתקדמות של הטיסה. לא, תמיד יש בסרטים שהם זורקים את השקי חול האלה כדי לעלות למעלה. יש גם את זה. זה עדיין קיים? הטכניקה הזאת קיימת? מי בא? מי עולה? מי משתמש בה? הנה חיים טופול. אני רואה אותו על הקרקע, לא ראיתי אותו על הכדור פורח. הוא גם עלה בשמיים. כולם, אנחנו, כמו שאמרתי, אנחנו בסך הכל מוצאים את עצמנו מגשימים את החלומות של כולם, וזה ילדים, וגם היה בחור בן 90 לא מזמן. בחור בן 90, אני אהבתי את ההגדרה. רגע, כמה אנשים יכולים להיכנס? מה המקסימום של אנשים שיכולים להיכנס לתוך סל כזה? יש כל מיני סוגים של בלונים. ככל שהנפח של הבלון יותר גדול, אפשר לשאת יותר נוסעים, והסל גם יותר גדול. יש בלונים של בין טייס ל4 אנשים. מה יש כאן בארץ? טייס ו4 אנשים, עד טייס ל16 אנשים. 16 אנשים? ממש חצי כיתה. כן, חצי כיתה. ואז כשנוחתים זה לא מין כזה נפילה? אופי הטיסה בכדור פורח הוא מאוד רגוע. ממש אמרנו שמזג האוויר בבוקר הוא יציב. כן. והנחיתה היא ממש כמו עלה שנוחת על הקרקע ברכות. זה ממש הכל נורא רגוע. זה לא כמו צניחה או משהו כזה. פשוט ממש רגוע. זה מקסים. יש לך איזו חוויה מסוימת שאתה זוכר איזה סיפור מעניין? האמת שיש בלי סוף סיפורים, אבל כל יום מחדש, בגלל שהכלי טייס הזה, האופי שלו הוא כל כך הרפתקני, ובגלל שכל יום אתה ממריא ואתה לא יודע בדיוק לאן תגיע וכולי, אז כל יום הוא הרפתקה חדשה ממש. רק לסיום, במילה, איזו חוויה יקרה? לא זולה, אבל חוויה של פעם בחיים. כן? שווה? שווה לגמרי. שווה לגמרי. מה בהולדת הבאה שלי, כששווה לי לבקש את זה כמתנת יום הולדת? לחלוטין. כן, ואתה תהיה הטייס? אני אשמח. אוקיי. אם כמובן אין לי פחד גבהים, וכמה זה יעלה לזה שישלם? היום טיסה בכדור פורח בארץ עולה בסביבות 1,000 שקלים לאדם.
כאשר בדרך כלל היא כוללת לשעה של טיסה? שעה של טיסה. ומה זה כולל חוץ מהטיסה? ואחר כך יש טקס שמפניה מפורסם של כדורים פורחים, ובדרך כלל זה כולל גם ארוחת בוקר בחיק הטבע. ארוחת בוקר בקי, אחרי שאתה עולה למעלה... צריך להוריד את האנדרנלין. לא, צריך איזה ביטוח מסוים או משהו? כמובן, אנחנו סך הכל, אנחנו פועלים כחברת תעופה אזרחית שמקבילה לאל על או לארקיע. ביטוח לכם, לא לאלה שבאים. לכולם יש ביטוח. יש ביטוח, יש ביטוח. כמובן. אני אגיד לך, מה, נשים בהיריון יכולות לעלות? לא, נשים בהיריון לא, וילדים רק מעל גיל 6. כי בני 90 אמרת שכן. נכון. נשים בהיריון לא, זאת המגבלה היחידה. טוב, תקשיב, אחרי שעולים למעלה, כשיורדים למטה, הדבר הראשון שאתה רוצה זה לאכול, נכון? אתה חוזר, יורד רעב משם. יכול להיות. אני הולכת לאידי. תישארו כאן, אני שם. אידי, טסת פעם בכדור פורח?